חזרה אלינו, בניגוד להצהרת המדינה, ציר ההברחות שמחבר בין ערד ליטא שבדרום הר חברון פתוח לתנועה חופשית. טל מאיר כתבתנו עם התמונות בפרסום ראשון. ציר ההברחות, כך מכנים תושבי הר חברון את הדרך הזו שנסללה באופן פיראטי על ידי פלסטינים, ומאפשרת מעבר מהיר מהכפרים באזור לתל ערד ומשם לשטחי ישראל. הציר מכונה ציר ההברחות, כי אנחנו יודעים שמתבצעות בו הברחות מאזור יטא שבהר חברון לכיוון בקעת ערד ולשאר אזורי המדינה. אורכה של הדרך הוא 5 קילומטרים והיא חוצה את שטח האש של צה"ל 918. לטענת המועצה האזורית הר חברון, מדי יום נוסעים כאן עשרות רכבים פלסטינים ללא כל פיקוח וביקורת. הציר באורך כ5 קילומטר משמש היום אוטוסטרדה לטרור ולמעשים בלתי חוקיים שמתזמנת ומנהלת ביד רמה הרשות הפלסטינית בחיבור ישיר ובמימון האיחוד האירופי. גם את הציר הזה אחר כבוד סללו הרשות הפלסטינית, חלקו אולי רובו על שטחי המדינה, והציר בעצם משמש אותם בחיבור ישיר מיטא ללב המדבר. המטרה היא הברחות סמים, נשק, נשים. בתנועת רגבים עתרו לבגץ בדרישה לבצע אכיפה נגד הדרך הלא חוקית. המדינה השיבה כי ב-11/7/2018 נהרסה דרך מושא העתירה על דרך הפיכתה לאי שמישה באמצעות הצבת חסימות ב3 מקטעים שונים שלה. הכביש פתוח לחלוטין, ניתן לנסוע בו ברכב פרטי אפילו, ראינו שם את התושבים נוסעים ברכב פרטי, אפילו לא רכב 4x4, וכמובן ציר פתוח לחלוטין ללא שום חסימה. כלומר, גם אם בוצעה חסימה מינורית בעבר, הרי שכיום היא כבר לא קיימת. אנחנו דורשים מהמדינה, מהמינהל האזרחי, לאכוף בצורה ברורה, כמו שיודעת לעשות את זה מול יישובנו, את הכביש הזה. עבור הפלסטינים, הכניסה מהר חברון לישראל מעולם לא הייתה קלה יותר. שטח אש של צה"ל שהפך לשטח הפקר, ועלול יום אחד לפגוע קשות בביטחון אזרחי ישראל. לפני סיום תגובת דובר צה"ל, הכתבה ששידרנו כאן על דרום הר חברון, הדרך המדוברת, הם אומרים, נחסמה ונאכפה בעבר, כיום ננקטות פעולות פיקוח ואכיפה בשטחי אש, הרשויות פועלות למען שמירה על הביטחון והסדר הציבורי באזור, בין היתר על ידי מניעת פעילות בלתי חוקית וסיכול תשתיות טרור, כך תגובת דובר צה"ל.